טוב, אז לפני שאני מתחילה באתגר, יש כמה דברים חדשים שקניתי בשבוע האחרון, אז אני רוצה להראות לכם. טוב, אז יש לנו את הפרש עם קצף ומים, ממש נעימה. היא נראית ככה, וממש נעימה. טוב, אז יש גם את קשת בנן, שזה מוציא כזה, וזה מוציא גם את החיה, אחת קרן. יש גם את הכדור לחץ שהוא מוציא סמיילי, כל מקום שלוחצים עליו, הוא ממש נדיר ושווה. ויש את הכדור לחץ הצהוב הזה שהוא ממש רגיל. טוב, בואו נתחיל באתגר 4 מפרחי בועה, 3 כדורי לחץ. טוב, בשביל 1 יש לנו את עצלן, בשביל 2 יש לנו את הדובי, בשביל 3 יש לנו את הקפיברה, ובשביל 4 יש לנו את החזיר. 3 כדורי לחץ. טוב, בשביל 1 יש לנו את הכדור הקרח הכחול הזה, ממש נדיר. בשביל 2 יש לנו את הכדור לחץ הסגול. בשביל 3 יש לנו את הכדור לחץ הצהוב. טוב, אז אני ניצחתי, לא קיבלת עוקבת, תודה שהשתתפת, וכן, תכתבו בתגובות. ביי יוש.